שיכרון הכוח של השופטים, שיכרון הכוח של בג"ץ, שהכל הוא יכול לעשות. מי שאשם זה אסתר חיות, תפנו אליה. בית משפט הגבוה לצדק, נראה מבוזה. כנסת ישראל נאבקת בו, לא רוצים אותך. אתה לא ראוי לשפיטה, הדרך שלך היא לא דרך. אחרי זה שואלים אותנו למה המהפכה המשפטית. למה הם היו צריכים לקלקל אותם חבורת כנופיה הזאת? למה? אנחנו הודענו לליכוד. בלי פסקת ההתגברות אין קואליציה. מאז קום המדינה עד היום הזה לא קיבלנו סעד. אני לא זוכר מקרה אחד שבית המשפט העליון נתן לנו סעד. הפעם לא נוותר על זה. ברגע שבו בנימין נתניהו יניח הצעת פשרה או ריכוך או העתה של חוקי לוין ורוטמן, הוא ימצא מולו את שותפיו החרדים. יש שיגידו, הוא יצטרך לחפש אותם. מאחר ויש לנו כרגע את האפשרות לשנות דברים שלא או שלא סיפרנו עליהם לפני הבחירות, לפני הבחירות גם אמרנו שצריכים את זה לשנות. אז משנים, אני לא מבין את ההשתוללות הזאת. ש"ס ובעיקר יהדות התורה הן חיילות חדורות מוטיבציה בצבא הרפורמה, עוד לפני שקראו לזה רפורמה. מבחינתן, לעת הזאת, הן הגיעו למלכות. פעם חשבו שרק החרדים. היום יודעים שכולם מבינים שבג"ץ לקח לעצמו סמכויות, כאילו הוא מנהל את כל העולם ואין עוד בלבדו. לשלוט באמצעות הסידורים הפנימיים בבחירת שופטים, זה לא שלטון. השלטון הוא רק כשהעם בוחר. בין כל מאבקי החרדים והמדינה, והיו הרבה כאלה, בית המשפט העליון תופס מקום מרכזי, ובמיוחד בעידן הכל שפיט. תורתו אומנותו, הפרדה מגדרית באקדמיה, הפרדה הדתית בבתי הספר, כביש בר אילן. דיקטטורה שיפוטית, בג"ץ שייך רק לחילוניים, ומי סמם? בא בית משפט והוא קובע את המלאך של החיים שלנו. אני חושב שצריכים להכניס פה את האמריקאים, כמו ברחוב השועדה, אולי לעשות משהו ברחוב בר אילן. הכל הגיע לבג"ץ, ומשם לא אחת לפיצוץ, כפי שהיה באחת ההפגנות הגדולות בתולדות המדינה. בתפילת שמע ישראל הסתיימה עצרת התפילה של החרדים נגד בית המשפט העליון. יותר מרבע מיליון הפגינו בכותרת די לדיקטטורה השיפוטית. אנו מתחננים, פונים ודורשים, מהערכאות השיפוטית, לא להתערב. את ההפגנה ארגן חבר הכנסת מנחם פרוש, שבנו הוא כיום שר בממשלת הרפורמה. מה שאחרים מרגישים היום, הרגשנו אנחנו אז. כל פעם שנתקלנו בבית משפט, בית משפט קבע דברים, הפך את היוצרות, אף אחד לא בא להגן עלינו. מי זוכר שבג"ץ הניח לתלמודי תורה לא ללמד ליבה, או מנע מהממשלה הקודמת לקצץ את הסבסוד לילדי האברכים במעונות. בג"ץ, גם אם לפעמים הוא מחייך אליך, רוב הפעמים הוא נוגח בך. אנחנו חושבים שבסוף המילה האחרונה צריכה להיאמר בכנסת, כך צריכה להיות בדמוקרטיה. חבר הכנסת יצחק פינדרוס הוא ממלא מקום יושב ראש ועדת החוקה, שחקן קואליציוני מרכזי. פעם הוא אמר... אז גם החלום שלי, להביא דיניים ולפוצץ לבניין הזה, לא להביא את השופטים. עכשיו... זה החלום שלי, להביא דיניים ולפוצץ לבניין הזה. היה ויכוח ביני לשמחה רוטמן, בדיוק מה שקורה עכשיו. שמחה אמר, אני רוצה להוסיף שופט אחד או שתיים. או לנסות להשפיע בוועדה למינוי שופטים, זאת הראייה שלי בבית המשפט העליון יותר מייצג. ואני אמרתי את מה שאני אומר גם עכשיו. בית המשפט העליון לא צריך להיות בכלל בלופ הזה. אני כחרדי רוצה את הנושאים הערכיים שלי לדון במועצת עולי התורה. אתה רוצה לדון את הנושאים הערכיים שלך בית המשפט. בוא ניפגש באמצע בכנסת. יצחק פינדרוס האזרח מרגיש נפגע מאחת מרשויות המדינה. יש אפליה, יפלו אותו ואת הציבור שלו. משהו ציבורי. הוא הולך לבג"ץ? תשובה היא לא. למה? כי הוא לא יקבל שם סעד. בסוף, בית המשפט העליון לא יגן עליי בדברים האמיתיים שמפריעים לי. כי? הוא אפילו לא מבין מה מפריע לי. שורה התחתונה. יש פה קבוצה של 10-15% מהאזרחים שיש להם אורח חיים שונה. תכיר בזה. תפסיק לבלבל את המוח. תכיר בזה שיש להם זכות להישאר כך. הם לא צריכים להשתנות. בית המשפט כידוע אינו המוסד הכי יהוד בישראל. אבל שימו לב מה קורה בחתך מגזרי. רק 6% מהחרדים נותנים בו אמון, נמוך בפער מאשר בכל מגזר אחר. בית המשפט העליון הפך בעיני האוכלוסייה החרדית לדמון. הוא נתפס אולי כדבר הגרוע ביותר שיש למדינת ישראל, כסמן השמאלי ביותר. פעם זה היה גם הקיבוצים, היום כבר הקיבוצים לא שחקן, אז נשאר רק בית המשפט. ברקע יש עמדה הלכתית. כל מי שהולך לערכאות, הדין שלו ירים ידו שפטרת משה רבנו. זה כאילו חרד וכדף, כאילו חלק על המובן.
אבל גם שנים של מאבק ערכי על מה שמכונה ציפור הנפש החרדית. בדברים הנוגעים בציפור נפשה של היהדות החרדית אין לכם חלק. יש פה משהו שהוא משמעותי מאוד. יש פה הבנה שבגץ לא רק מתעלם מהצרכים החרדיים או מתפיסת הטוב החרדית, אלא משתמש בכוחו כדי לאזן את עודף הכוח שיש לחרדים. ומבחינת החרדים הדבר הזה הוא לא אגון. אז מה בין התדמית של בגץ ובין פסיקותיו בפועל? חיים זיכרמן הוא מחבר שותף של ספר חדש שבדק בין היתר האם בגץ הוא באמת חד צדדי ביחס לחרדים. מה שגילינו זה שזה אין פה שום דבר שהוא חד צדדי לחלוטין. כלומר, אנחנו יכולים לראות סוגיות מרכזיות מאוד, אולי אפילו הסוגיה המרכזית ביותר. סוגיית לימודי הליבה בבתי הספר החרדיים, בגץ בחר שלא להתערב. גם בסוגיות אחרות שבגץ כן התערב, לקח לו הרבה מאוד שנים עד שהוא עשה את זה. האם היה מוטב שהוא לא יעשה את זה גם אחרי כל הזהירות המופלגת הזאת? זו כמובן שאלה אידיאולוגית. המקרה חמור ביותר בבית הספר ביישוב עמנואל. בתחילת השנה פשוט בנו קירות הפרדה בין התלמידות הספרדיות לאשכנזיות. והיה גם בגץ עמנואל מקרה ייחודי שבו השופטים יצאו שוב נגד השיטה החרדית, אבל בשמם של העותרים שנפגעו מגזענות, וגם הם היו חרדים. במרכז הסערה נמצא כל הזמן העותר יואב להלום. בשמחה, שתחנק. הוא לא ראוי ליחס, חבל, עוכר ישראל, תעזבי אותו. אל תדברי איתו, חבל. המקום הזה בשבילי באופן אישי הוא מקום שיש לי אליו זיכרונות מאוד חמים מפרשת עמנואל. אני גדלתי על הפרשה הזאת, וילדיי צמחו וגדלו על הפרשה הזאת, אבל מנגד, כמות האכזבות שאני חוויתי בעתירות שהגשתי לבית המשפט הזה, גדולה בהרבה מכמות ההצלחות שלי. אז מה המסקנה שלך? המסקנה שלי שבית המשפט לא כזה מאיים על החברה החרדית כמו שהעסקונה החרדית מנסה להציג את זה. והכל פה דמגוגיה, זה המסקנה שלי. כולם משחקים עלינו דמגוגיה וכולם משחקים את המשחק, מי יפחיד אותנו יותר? בסיפור של פרשת עמנואל אפשר לראות בדיוק את ההתנגשות בין הקולקטיב החרדי לבין דווקא האינדיבידואל החרדי. נוצר מצב שבו דווקא בית המשפט בעמנואל, שמנסה להגן על החרדי החלש, זוכה באופן הפוך להפגנה של החרדים שאומרת, אל תתערבו במה שקורה אצלנו בפנים. בהפגנה מתמשכת ושקטה רוב הזמן, ליוו האלפים הרבים את ההורים שהגיעו מעמנואל הישר לבני ברק. מאז הדיונים שהיו כאן במקרה של עמנואל, כבר עברו 13-14 שנה. נכון. מה קרה מאז? כמות עורכי הדין במגזר החרדי היא גדולה מאוד. שופטים מכירים יותר את הציבור החרדי ואת החרדים דרך עורכי הדין החרדיים. עורכי הדין החרדיים מחזירים לתוך הקהילה היכרות עם בתי המשפט והשופטים. ויש שינוי, המציאות מראה. הנגישות של החברה החרדית, לא בכללות כמובן, יש קבוצה לא קטנה במגזר החרדי שיש לה נגישות יותר גדולה לבתי המשפט. אבל ההשקפה הרשמית עדיין רואה בזה ערכאות של גויים, מקום לא לגיטימי. חד משמעית כן, זה לא, אני יכול לומר שזה קו רוחבי בחברה החרדית, לכל היחס לעניין פסיקה לפי חוק אזרחי מה שנקרא, זה לא משנה אם החוק הזה הוא חוק של מדינת ישראל או שהוא של מדינה אחרת, כל עוד שזה לא דין תורה, זה מבחינת ההלכה, הרכאות של גויים, כך נתפס בקרב מרבית רבני ישראל. וזה מוביל לשאלת היסוד, האם יש לחרדים חזון לבית משפט עליון, או שהחזון היחיד הוא להחליש אותו? נכון שיש פה הצלבה של אינטרסים. יריב לוין רואה את זה אחרת מאיתנו, זה נכון. אבל את מבחן התוצאה אנחנו רואים בדיוק כמו יריב לוין. אז תחדד לי שנייה את השקף. יריב לוין רוצה לראות בבית משפט העליון גוף שמייצג בעצם את הפלטפורמה של החברה הישראלית, כמו שקיים בהרבה מדינות בעולם, ולא כולם בוגרי אוניברסיטה מסוימת, ולפעמים אפילו נפוטיזם משפחתי. אני חושב שנושאים ערכיים לא צריכים להיות שם. מבחינתי סדרי העדיפויות זה קודם כל שבית המשפט העליון לא יתערב. אז כל מפלגות הקואליציה רוצות בגץ יותר חלש, אבל כל אחת מהן בדרכה שלה. מה זה אומר? מה זה אומר על בית המשפט האידיאלי של פינדרוס? מה הוא אמור להיות? הוא אמור להיות בכלל. אני לא מחפש בית משפט אידיאלי, אני מסכים איתך. לא זה מה שאני מחפש, אמרתי. אני קודם כל רוצה שבית המשפט, שהנושאים הערכיים יידונו בפרלמנט ויגיעו בידי הסכמות, כי אין דרך אחרת שאנחנו נחיה ביחד. אתה רוצה בית משפט עליון? צריך את זה. בסוף אזרח שאני שואל, אני הפסדתי במכרז, יש לי חברה פרטית, הפסדתי במכרז, למי אני אפנה?
ברור שצריך בית משפט עליון, וגם ירים לוי ראש שצריך בית משפט עליון. מהו בית המשפט האידיאלי שלך? מה צריך להיות הבית משפט הזה? צריך להיות. לא, אני לא יכול לומר משהו שאני חושב שהוא טוב לעם ישראל. ואני, אתה רוצה שאני אדבר איתך על פשרות? אני לא מדבר על פשרות, אני לא... מה שאני מאיר פרוש כבודד זה משהו אחד, וכשאני נמצא בתוכם אני יודע שאני לא יכול להלביש לכולם שטריימלים, ולא כיפות. כל אחד, יש פה ציבור שהוא לא חרדי ולא דתי, והוא מגדיר את עצמו גם כחילוני, או בקושי מסורתי, אז מה אני אגיד מה שאני חושב? מה שאני חושב זה אני כבודד או כציבור חרדי. אז אני לא חושב שהציבור החרדי מבקש שבית משפט עליון ינהג לפי התורה, הייתי שמח מאוד. אבל זה לא, זה לא הדור שיכול להיות את זה, אז מילה. אבל מה אתה כן מבקש? אבל לסחוב את העגלה, לסחוב את החבל עד כדי כך, שרוב רובו של הציבור חושב שהשופטים האלה הם לא ממלאים את תפקידם, תלכו הביתה, מה יש?